שלום וברכה. אילון שואל, האם יש מפלצות ושדים בעולם על פי היהדות? אז טוב, אז קודם כל לגבי שדים, אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שכמה דברים נבראו בבין השמשות לפני, מתי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לפני שהוא סיים את הבריאה שלו, אז דברים שהם כלאיים בין העולם הרוחני לעולם הזה. השדים, יש בהם שלושה דברים שהם דומים למלאכים, ושלושה דברים שהם דומים לבני אדם, אפשר לראות את זה בגמרא. לגבי מפלצות וכל מיני איסורים כאלה ואחרים, כן, יש על פי היהדות כל מיני דברים שאנחנו יכולים לכנות אותם מפלצות, אבל לא באמת מפלצות, הם פשוט סוג של יצורים שאנחנו לא מכירים אותם כל כך היום, והם נראים לנו קצת מוזרים. לדוגמה, הרמב"ם מעיד, כמו שהגמרא אומרת, על עכבר, שהיה במצרים בזמנו, שהיה עשוי מחצי אפר וחצי בשר. זאת אומרת, הוא הולך ומעין מושך אחריו גוש אפרורי של חול, שהולך ומתפורר ממנו. אפר, חצי עכבר, חצי אפר. יש ספר שנקרא צל עולם, של אחד מהמקובלים לפני 200 שנה, שהוא אומר שיש שבע יבשות מתחת לקרקע. לא שבע יבשות בעולם, אלא שבע יבשות מתחת לקרקע שאנחנו עומדים בה, ששם יש כל מיני סוגים של יצורים. יש כאלה שיצורים שחיים מערכת תפוחים, יש כאלה יצורים שיש להם שני ראשים, עין אחת, שלושה עיניים וכדומה. הם גם כן מהיצורים האלה שנמצאים מאחורי הרי החושך, שנמצאים מתחת לאדמה. יש בספר מדבר קדמות, של אחיתא הקדוש, מערכה זין, דבר נפלא, אומר על הפסוק בנימין זאב יטרף, שבנימין היה איש זאב, שהיה יכול להתהפך לזאב, היו עושים לו רגליים של זאב בין הכתפיים, והידיים שלו היו מתחברות, ופרצופו היה נהפך לזאב, ויוצא ממנו זנב. יש כל מיני סרטים שעשו על אנשי זאב, כנראה זה הגיע מהמדרש שלנו. יש הרבה סרטים דרך אגב, שבאמת נלקחו הרבה יסודות, מדברים שכתובים אצלנו כבר מאות שנים, זה מעניין מאוד. יש את המשנה במסכת כלאיים בפרק ח' כמדומני בהלכה י', במשנה י', על אדני השדה, יצור בשם אדני השדה, כתוב במצרים, מתי שהיה את מכת ערוב, וגם את האדמה אשר הם עליה. שהקדוש ברוך הוא הביא גם את האדמה איתם, למה היא צריכה להביא את האדמה? בגלל אותו אדני השדה, אומר הברטנורה, רבי עובדיה מברטנורה, שהוא הידעוני. זה כלאיים בין אדם לצמח. הוא בעצם מחובר דרך חבל הטבור שלו לאדמה, יש לו דמות של אדם, והוא יצור טורף. ואם היו רוצים להילחם בו, היו צריכים לירות מרחוק על ידי חיצים באותו חבל הטבור שמחבר אותו לאדמה, וברגע שהוא היה מתנתק, ככה היו יכולים להרוג אותו. משהו, מלחיץ משהו. וכן על זה הדרך, יש ציפורים שגדלים על העצים, זה כמו מעין ביצה כזה שגודלת, צומחת על עץ, ואז מתפרקת ויוצאת ממנה ציפור. כל הדברים האלה מופיעים אצלנו במקורות, אז כמובן יש עוד הרבה יצורים שאנחנו לא מכירים. עד היום עדיין ממשיכים לגלות כל מיני זנים שונים כאלה ואחרים, באוסטרליה, באפריקה, מתחת למים, מתחת לים, באוקיינוסים. כל הזמן מתגלים זנים חדשים של דברים. היו דברים שהיו בעבר וכבר הוכחדו היום, ונראים לנו קצת שונים ומוזרים. כמובן שיש אפשרות גם לשדים עצמם, או לכל מיני אישויות רוחניות, להתלבש בגוף ולהיראות בצורה קצת מוזרה ושונה, או בצורה כזאת שבא או לפעמים להטריד את הבן אדם, או לפעמים להראות לו, להנחות אותו למשהו. אבל כל הדברים האלה כדאי לא להתעסק איתם יותר מדי, ועדיף לא לראות את השאלה הזאת, טוב, לא חכם שאמרתי את זה רק בסוף, אבל לראות את השאלה הזאת בלילה, שתוכלו ללכת לישון טוב. לילה טוב. תודה רבה.